בוקר אור לכולם! סמולקין, זה הסרטון שלי. LB, yes it's me. אתה אורח? פתיח בבקשה. Cool days, hot tops, with my blue, and I'm changing my demeanor. No. טוב, אז... סמולקין, תירגע. טוב, אז כמו ששמתם לב... אני אורח. סמולקין החליט שאני מקפחת אותו בשבילכם. הוא הרגיש שאנחנו לא מבלים מספיק זמן ביחד, בגלל שאני עושה עכשיו סרטונים ביוטיוב שלי לבד. אז אמרתי, למה שלא נשתף אותו בסרטון? איזה ריגוש, כל יום אנחנו עושים ולוגים גם ככה ליזה. אבל לא אצלי, אצלי זה משהו מיוחד. כי את מיוחדת. כן. ואיך החדר שלי? החדר מקסים, ליזה, אבל שאלת אותי את זה. סמולקין, רגע, די, אני המחליטה פה. אין בעיה, אבל שאלת אותי איך החדר שלך בערך 15,000 פעם, ואני עונה לך כל פעם מחדש. אבל אף פעם... שהחדר מקסים ומושלם, ואת מושלמת, והתאורה פה, והמצלמה, וכל הזוויות, והתמונות פה שהשקעת. סמולקין! אבל אף פעם לא שאלתי אותך במצלמה. אז הוא מקסים. תודה רבה. טוב, אז רגע לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה שתגיבו לי ממש למטה בתגובות כמה עוקבים יש לכם באינסטגרם, ואני רוצה מספר מדויק. ובנימה אופטימית זו אני רק אעדכן אתכם שאני עוד רגע ב-200,000, אז אם אתם עוד לא עוקבים אחריי באינסטו שלי, זה הזמן שלכם ללכת ולעקוב אחריי, וככה נגיע ביחד ל-200,000! אני מה זה מתרגשת, כאילו, אני אעשה איזה מסיבה כשאני אגיע ל-200,000. למרות שמיליון הרבה יותר מרגש, אבל כאילו גם 200,000 זה הישג כזה מגניב. מה, נתחיל? כן, תביא את הגומיות. לא, אל תגיד גומיות, סמולקין, רגע. אז היום הנושא של הסרטון שלנו הוא... גומיות! כן, גומיות. טוב, אז אני הבאתי 1,000 גומיות בערך, וסמולקין הולך לעצב לי עכשיו את השיער בעזרת כל הגומיות האלה, ואנחנו הולכים לעשות משהו ממש מגניב, בזמן שאני מקריאה לסמולקין תגובות מהערוץ יוטיוב שלנו, סמוליזה, תגובות שלכם. הרבה זמן לא עשינו את זה, תאמת. כן. למרות שאנחנו עוברים עליהם כל יום. מה אתה אוכל? אבל את תיכנסי לעומק, עזבי מה. אומייגאד. איך לא עמדתי במילה שלי שאתם לא נכנסים לחדר הזה יותר. אני עכשיו הולכת רגע למראה, לסדר איזה משהו בשיער, כי הקוקו שלי אמור להיות פה בערך. כבר אני באה. אנחנו הולכים לקשט את ליזה, ולשים לה 1,000 גומיות על הראש. וזה נראה לי מצחיק, את האמת. זהו, you know. אז אני נוצלתי, בשביל לשים לה את כל הגומיות על הראש. אין לי מושג איך עושים קוקו. פול אוף סטייל. חזרתי. טוב, אז עשיתי קוקו גבוה, והאמת שאני ממש אוהבת את הלוק הזה, יכול להיות שאני אאמץ את זה, מה אתה אומר? אני ידעתי זה ממש יפה קוקו. כן? תודה. איפה הטלפון שלי? סמולקין, תהיה עדין. אני נכנסת לערוץ יוטיוב עכשיו. איה? אין, בשביל יופי צריך לסבול. תעשה את זה מגניב. ככה זה מגניב, אין מה לעשות, תמשיכי ליצור. תעשה את זה כאילו כל מיני צבעים, צבעוני כזה. כן. לא לבכות לי באמצע, סבבה? לא, אני לא בוכה. טוב, אני נכנסת לערוץ יוטיוב שלנו, סמוליזה. סמולקין! איזה מצחיק זה הולך להיות עם מלא. גאוני. איך אתה מרגיש, סמולקין? אני קצת מוזר, את יודעת, אני לא כל יום מתעורר ועושה קוקו. דווקא פה, יש לך איזה קטע עם הצד הזה, הוא ממש מכאיב לי, שמאל. אני לא אשם, זה השיער שאת תפסת. טוב, אז בואו נתחיל. יונתן גיימינג שואל, סמולקין, מה זה התספורת הזאת? באיזה ולא... זה היה בכוונה עשיתי את זה. עשיתי את זה בכוונה. בשביל שאני אראה מקסים כזה. אתם יודעים, קצת מוזר, זה כיף גם לראות מוזר. שנון. אוקיי, ליאור בנימין אומר, אחלה סרטון, יא תותחים ואלופים. תודה רבה, ליאור. יש לי צמרמורת! ממה יש לי צמרמורת? תראה! ממני? אומייגאד! אני מצמרר אותך ליזליס! יש לי צמרמורת! מצמרר! אני לא מאמינה. יש לי צמרמורת, תעזוב אותי, יש לי צמרמורת רצח! תראה! כשאני נוגע? לא, בשיער! כשעשית עם הגומייה והיה איזה צליל כזה! אומייגאד!
ריקי רוזן רושמת, שמאליזה חולה עליכם, אני רשומה לערוץ, הפעלתי את הפעמון, חולה עליכם, ערוץ מושלם, מהממים, לב אדום, לב אדום, לב אדום, לב אדום, לב אדום, לב אדום. תודה רבה לך ריקי. את בעצם מחלקת עכשיו מלא פעמונים ברצף. כן. סוג של. משהו כזה. רותם אלעזר רושמת, סמולקין, לי ולך יש אותו תאריך יום הולדת. נייס, אז בקרוב יש לנו יום הולדת, עוד ג'יין. מזל טוב רותם. ליאם ברוך, סמולקין, ליזה ואלברט, נרשמתי לערוץ, אימוג'י מצלמה, הפעלתי את הפעמון, 3 אימוג'ים פעמון, ועשיתי לייק ענק לסרטון. 1, 2, 3. ראיתי את כל הסרטונים שלכם, חולה עליכם ומקווה שתשימו אותי בוולוג הבא. אז תודה רבה לך ליאם. ואת בוולוג! את בוולוג! נווה מויאל, סמולקין, ליזה ואלברט, נרשמתי לערוץ, הפעלתי את הפעמון, מת עליכם, אתם הכי טובים. תודה אח שלי היקר. איך את מרגישה עם השיער? יונה, אני? סבבה, כבר לא כואב לי. מה, מצחיק? מצחיק רצח. מה, כאילו אנחנו עוד שעה בסוף? לא, יש עוד אז למה מלא. קניתי כל כך הרבה יש גומיות? מלא, אנחנו מסיימים, סתם קניתי מה מלא אנחנו גומיות, מה אנחנו נעשה איתם? טוב, אז יונה דובריאנסקי עדכן אותנו שהוא גר בבאר שבע. היידה בש! הפועל, והוא גם אמר שהוא אוהב אותנו ואנחנו הכי בעולם ושהוא רשום כבר הרבה זמן. תודה רבה יונה, יא גבר, מי ייתן וניפגש בבש ככה ברחובות. שדו הנטר רשם לנו, זה לא טוב שאתם מחשמלים אחד את השני, זה לא טוב ללב שלכם, זה משנה דפיקות הלב. וואו. סמולקין צריך להפסיק. מעניין, האמת שזה... זאת אומרת לי להפסיק, את חשמלת אותנו כל היום, כפר עלייך. זה מעניין, יכול להיות שהוא צודק במה שהוא אומר, כי הדפיקות שלנו עולות רק מהלחץ. נכון, אבל באמת שכל מה שאנחנו עושים הוא באחריותנו המלאה בלבד. נא לא לנסות בבית שום דבר ממה שאנחנו עושים בוולוגים. כאילו, למשל את זה עם השיער ברור שאתם יכולים לנסות, כן? אבל כל הדברים, החשמל והאש והגובה, לא לנסות בבית, נקודה. טוב, אני קודם אקרא את התגובה ואז אני אגיד את הכינוי. סמולקין, ליזה ואלברט האלופים. אתה רוצה לנחש איך קוראים לו? יקיר. לא, אני אגיד לך שזה מתחיל ב-the, זה כאילו באנגלית. The Gamer. לא. The סמוליזה. לא. The One Love. לא. The ספוטיפיי. לא. The מרגריטה. לא. The לא. באדי. דקקי. באמת? איזה גאון הוא. נשבעת. טוב, אז איזבל מילגרום רשמה, ליזה שווה מלכה. די, נו. די נו. ליזה היא הנסיכה, היא המלכה, נסיכת הנילוס, נסיכת הקרח, אהבה צולבת, ילדת בניפי. וסמולקין שווה קקי. מי עשה את זה? סתם לא, היא רשמה סמולקין שווה גיימר. נכון, כל הזמן צריך במחשב. לא הכל היה. וואי, איזה פרצוף, תביא לראות? איזה חזק זה, תשמעי. את נראית כמו, לא יודע, כמו התאילנדים האלה שם. כן? וואו. אומייגאד. זה נופל. זה כמו על הראש שלה. טוב, סמולקין, מלא הגיבו לך על השיער בוולוג הזה, כאילו? כן, כי השיער שלי היה שם בכוונה ככה, כאילו כן. שתדעו. הוולוג שאני מדברת עליו זה ולוג שישן קצת, אני פשוט נכנסתי לאיזה ולוג אקראי, זה הוולוג שבו אני עשיתי שאלון טריוויה לאלברט וסמולקין. סמולקין נסע שם מין תסרוקת כזאת מוזרה כמו שלי בערך. אופיר אוחנה רושם, לייק מי שצופה לפני 100 צפיות. אז הנה אופיר, קיבלת ממני לייק. אמה דה קווין! סמוליזה, נרשמתי לערוץ, הפעלתי את הפעמון ונתתי לייק. נמשיך עד הסוף, ליזה? את רוצה עד הקצה? בטח. עד הקצה? ובקצה דפוק לי נוצה של סם. יובל מור! אתם מוכנים כבר לחשמל אותה גם בבקשה? קודם כל יובל, מאוד נפגעתי ממך אישית, אבל דבר שני זה כבר קרה. כאב לי בטירוף, זה גם... איפה השם? אני הולך להביא את השם. לא, אתה לא. אני גם חושמלתי, הם עשו לי שאלון טריוויה, 10 שאלות, זה גם נמצא בוולוגים שלנו בערוץ סמוליזה, אתם מוזמנים להיכנס ולראות איך התחשמלתי באכזריות ובלי רחמים ובלימה! ובלימה! בלי גלימה! שיוש דביר, אני מתה עליכם, תודה שיוש, אוהבים אותך. זהו. שחר בוחבוט, אפשר לב, אני חולה עליכם, קיבלת לב. לבבות מלא. מה, סיימנו? תביא לראות. איזה חזק זה. גאוני לגמרי. בואי תראי לאלברט, בואי תראי. תקבל לי. בואי קודם למראה, איזה מצחיק. בוא אלברט, קבל אלברט. קבל איזה הפתעה, קבל. וואו, what the... אני עוד לא הסתכלתי במראה. מה אתה חושב על זה? נראית כמו חד קרן. כמו מה? אני...
איזה חזק זה, אה? אתה עשית לו? כן, עד עכשיו. הוא רוצה למשש לי תחת קרן. תביא לי איזה שניות. קשוח, אה? סליחה. אומייגאד! זה כואב? אוי, זה כואב לי, זה מושך את השיער, לא לגעת! לא. 3, תעבר 3. אז עכשיו את רוצה תמונה בטלפון? סבבה. בוא נריב מכות. אני נצח. אתה לא. כן, רוצה להיות עכשיו? שב! לא, אבל רק עם השיער! בואי זה לפה. לא חוקי! אסור להשתמש! בואי לפה. לא! תקשיב. בואי לפה מיד! לא, בוא, רק עם השיער. כאפות לפנים עם השיער. אחד לשני. לא! רק עם השיער! לא, די, אתה רוץ את החדר. די. בוא, כפה. מה, בוא. זה כאב לי. זה כאב לך? סמולקין, בוא, כפה. לא רוצה, הבאת לי 2 כאפות וזה כאב לי רצח. אני בחוץ. להתראות. אני אוהב אתכם. ככה זה. גם אותך. יאללה, ביי. טוב, אז אם אהבתם את השיער המושלם שלי, זה הזמן שלכם ללכת ולנסות לעשות ככה בשיער עם אמא או עם אחות או עם איזה חברה טובה, לצלם תמונה מגניבה שלכם. בנים, אתם פחות יכולים, אתם יכולים כמו סמולקין, כמו שהוא עשה, אז תצלמו תמונה מגניבה, תעלו לאינסטגרם שלכם ותתייגו אותי. מבטיחה לעבור על כל התיוגים שלכם ועל כל התמונות ולחלק לכם מלא לייקים ולבבות ואהבה. אז רגע לפני שאני מפרקת את זה, אני רוצה לעדכן אתכם שאחד מכם הולך לזכות ברחפן המושלם הזה. כן, אמרנו לכם כבר בסמוליזה שכל מה שצריך לעשות זה להתחדש בפריט של OneLove/Oners, והרחפן בדרך אליכם כבר. הוא מגיע גם עם שלט כדי שתוכלו לשלוט בו מרחוק ולצלם כל מיני שטים כאלה מגניבים מהאוויר. טוב, עזבו אתכם רחפנים ושטויות עכשיו. אני חושבת שזה הזמן המתאים ביותר לפעמון. שקט! פעמון. אז היום פעמון הולך לליאור כהן קיסרי. תודה רבה לך ליאור שנרשמת לערוץ שלי והפעלת את הפעמון. אם אתם רוצים לקבל את הפעמון הבא, זה הזמן שלכם להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון ולהגיד לי למטה בתגובות כשסיימתם, וכמובן לא לשכוח ללחוץ על הלייק. טוב, אז אתם בינתיים תירשמו לערוץ ואני בינתיים אחשוב לי מה אני הולכת לעשות עם כל הגומיות האלה, כי קניתי כל כך הרבה ואין לי מושג מה לעשות איתן, אבל אני מאמינה שנמצא כבר איזה משהו מעניין. ובינתיים נתראה בוולוג הבא. OneLove!